ב-2019 קנו לאחותי אאודי TT חדשה. ממש לפני הגיוס שלה מכרנו לה את האוטו, והיא אהבה אותו כל כך, זו הייתה טעות חיינו. במהלך הצבא שלה ניסינו לשדך לה בעקבות אאודי TT מספר רכבי ספורט, אבל אף רכב לא התאים בגלל שזה היה שני מקומות. זה לא היה פרקטי לה, אז הבאנו לה אוטו 4 מקומות, פשוט שהיא נסעה עליו והיא הייתה מבסוטה עד הגג. אבל היא תמיד אמרה לנו שהיא רוצה לחזור לאאודי TT. והיום החלטנו להפתיע אותה, קנו לה אאודי TT, הדגם החדש, הצורה החדשה, ואנחנו הולכים להפתיע אותה לגמרי. בואו איתי. יאללה, בואו ניסע לצפון להביא לה את האוטו. יואו, עד נהריה. תראו, זה האוטו החדש של אלמוג. האודי TT, הדגם החדש, הצורה החדשה, אימאלה. טוב, אז כמו שאתם רואים, קניתי לה בלונים, ועכשיו אנחנו נצא ונשים לה את האוטו בקרן בקומה השישית, היא אמורה לצאת לשם ממש עכשיו, ושם האוטו יחכה לה, היא תראה אותו והיא תהיה באלם טוטלי. אז כאן האוטו החדש שלה יעמוד, כמו שאתם רואים, היא תבוא מכאן ברגל, והיא תראה את האוטו והיא פשוט תעוף עליו. טוב, הם נכנסו עכשיו לקניון, אנחנו פה מתכופפים אחורי איזה אוטו. מה קורה אלמוג? זה האוטו שלך. תתחדשי. קיבלת, מה? רצית כל כך הרבה זמן. הבטחנו לך, מה לא נקיים? תתחדשי אלמוגי. וואו. תרגש.